שלום לכולם, ברוכים הבאים לשיעור על מפות נושאיות ומפות פיזיות. אני אותם, אני מורה לגיאוגרפיה, אדם וסביבה באשקלון. לפני שנתחיל, אני רוצה שתיקחו לכם רגע, תראו שאתם יושבים במקום נוח, ליד מחשב, ליד שולחן, תראו שאין לכם הפרעות מסביב, שהאפליקציות סגורות, שאם יש לכם חלונות במחשב שפתוחים אז לסגור אותם. תיקחו לכם מחברת, כלי כתיבה, לשיעור הזה אתם תצטרכו גם אטלס, ואחרי שהתיישבתם בנוח ואין לכם הפרעות מסביב, אנחנו יכולים להתחיל בשיעור. אז כמו שאמרתי, השיעור היום הוא על מפות פיזיות ומפות נושאיות. מה אנחנו נלמד היום? אנחנו נתחיל מלהכיר מגוון של מפות. יש עוד הרבה מאוד מפות חוץ מהמפות האלה. אנחנו נזכיר מהם סימני המפה, מהו מקרא המפה, ולאחר מכן אנחנו נכיר את המפות הפיזיות ואת המפות הנושאיות. בסוף השיעור יהיה תרגול. אז לפני שנתחיל, אנחנו נתבונן. נסתכל על המפות האלה, יש פה שש מפות. נסתכל על המפות ונראה. המפה הראשונה זאת מפת הטילטן. זאת מפה שנכתבה לפני 400 שנה, ואנחנו יכולים לראות שיהיה מאוד קשה לנווט איתה, ולא בטוח שהיא מאוד דומה למציאות. היא מציגה את ירושלים במרכז, ומסביב את היבשות כעלים של הטילטן. בעצם אנחנו יכולים ללמוד ממנה איך חשבו פעם שהעולם נראה. המפה השנייה זאת מפה פיזית, מפת תבלית, שמציגה לנו את הגבהים באזור ירושלים. איפה יש מקום גבוה, הר, איפה יש עמק, איפה יש מישור. המפה השלישית זאת מפת לשונות העולם, מפת השפות שמדברים בה בכל מדינה בעולם. כל צבע מייצג שפה אחרת ששולטת במדינה שצבועה בצבע הזה. מפה רביעית היא הגבול של עיריית ראשון לציון. ראשון לציון, עיר במרכז ישראל. המפה הזאת מציגה את הגבול של העיר הזאת מתוך מפת גוגל, מפה מקוונת. מפה חמישית מציגה את גוש דן, את מרכז הארץ, איפה זה נמצא ביחס לשאר המדינה. המפה השישית מציגה לנו מדינות שיש להן קשרים דיפלומטיים עם מדינת ישראל. קשרים דיפלומטיים זה אומר קשרי סחר, קשרים של תרבותיים, חברתיים, קשרים של תיירות, מקומות שמדינות שמסומנות בכחול, יש להם קשרים דיפלומטיים טובים עם מדינת ישראל. אז עכשיו שראינו כל מיני סוגים של מפות, בואו נדבר על שני סוגים של מפות. יש לנו מפות פיזיות, שזה נראה כמו המפה הזאת שעלתה עכשיו, שמציגות לנו את התבלית, איך נראה פני השטח, איפה יש הר, איפה יש עמק, איפה יש מישור, איפה יש נחלים, איפה הימים נמצאים. ויש לנו מפות נושאיות, שכל מפה מציגה נושא אחר. לדוגמה, המפה שראינו בשקף הקודם, מפת לשונות העולם, שמציגה לנו את השפות השונות שמדברים בה במדינות בעולם. אנחנו נדבר עכשיו, נתחיל מהמפה הפיזית. המפה הפיזית מציגה לנו את צורות הנוף. הר, עמק, מישור, נחל, אגם וכולי. אפשר לזהות במפה הפיזית לפי הצבעים, מאחר שהמפה היא דו-ממדית, אוקיי? היא לא יכולה להראות לנו גובה, אז הגובה מיוצג בעזרת צבעים. חום מייצג מקום גבוה, ירוק מקום נמוך, כחול מייצג לנו מקווה מים, בין אם זה אגם או ים. תפתחו באטלס את המפה הפיזית של מדינת ישראל. כל אטלס זה בעמוד קצת אחר. תסתכלו בתוכן עניינים, תחפשו ישראל מפה פיזית ותלכו לעמוד המתאים, תפתחו אותו ותתבוננו במפה הפיזית של מדינת ישראל. אם אנחנו נסתכל לעומק במפה הזאת, אנחנו נגלה שאנחנו יכולים לחלק את המדינה לארבע רצועות אורך, מצפון לדרום. הרצועה הראשונה היא מישור החוף. זה אזור שהוא קרוב לים, שהוא מישורי, מישור. אוקיי, מישור החוף הוא מישורי והוא קרוב לים, בגלל זה הוא נקרא מישור החוף. לאחר מכן, זה רצועת ההר, זה אזור ההררי של מדינת ישראל. שם נמצאים יהודה ושומרון, וגם שם נמצאת ירושלים, עיר הבירה שלנו. לאחר מכן, אם אנחנו הולכים עוד מזרחה, זה בקע ים המלח. בקע זה מקום נמוך. בסדר, ובאמת ים המלח הוא המקום הנמוך ביותר בעולם. והרצועה האחרונה זה רמת הגולן והחרמון. רמה זה מקום מישורי וגבוה. באמת, רמת הגולן היא באמת מקום מישורי וגבוה, ואם תלכו לכנרת, אתם תוכלו לראות את זה בצורה מאוד מאוד ברורה.
במפה הפיזית כדי שנוכל להבין מה הצבעים מסמלים לנו. במפה הפיזית יש מקרא, יש סימנים מוסכמים. אזורים גבוהים מיוצגים בצבעים חומים. אזורים בגובה בינוני, בגובה בינוני זה אומר גובה פני הים, פחות או יותר, מיוצגים בצהוב. ואזורים נמוכים, אזורים שהם נמוכים מפני הים, צבעים לנו בירוק. אז כדי לקרוא מפה, אנחנו צריכים להבין את השפה המיוחדת של המפה, ולאן אנחנו צריכים להסתכל כדי להבין את המפה הזאת. אז דבר ראשון, יש למפה כותרת. למשל, המפה הזאת, מפה פיזית של ישראל, זה אומר שזאת מפה מסוג פיזית, שהיא מציגה לנו את הגבהים, והמקום של מדינת ישראל. המפה מציגה לנו את המקום ממבט על, מלמעלה, ממעוף הציפור, כדי שנוכל להבין איפה נמצאים המקומות השונים. המפה מציגה לנו קנה מידה, כמה גדול האזור שהיא מראה, אוקיי? בשביל זה יש לנו קנה מידה, שאנחנו יכולים ככה להשליך מהמפה אל השטח במציאות. ויש לנו סימונים מוסכמים, דיברנו על זה בשקף הקודם. אנחנו יכולים לראות שיש פה מקרא מפה. לכל צבע יש לו טווח גבהים שהוא מתאים לו. וכך אנחנו יכולים להסתכל על המפה ולפי הצבעים, לדעת מה גובה האזור ביחס לפני הים. כיוונים, אנחנו יכולים לראות שיש לנו במפה את חץ הצפון. המפה צריכה להיות מוצפנת ביחס לכיוונים במציאות, ככה שנדע איפה נמצאים הדברים אחד ביחס לשני. ועכשיו אנחנו נעשה תרגול. תפתחו את האטלס במפה פיזית של ארצות הים התיכון. גם כאן תצטרכו להיכנס לתוכן עניינים, לחפש מפה פיזית של ארצות הים התיכון ולפתוח בעמוד המתאים. אז עכשיו אנחנו נסתכל על המפה, נתבונן בה היטב, נסתכל על המקרא. ננסה להבין מה אומרים הצבעים השונים, מה אומר לנו חום, מה אומר לנו צהוב, מה אומר ירוק, מה אומר כחול. כחול זה אינטואיטיבי, זה קל, נכון? כחול זה ים. ובואו נראה, איפה יש אזורים הרריים באזור הים התיכון? תנסו רגע לחשוב, איפה יש אזורים הרריים? אנחנו יכולים לראות שיש אזורים הרריים בצפון הים התיכון, באזור של איטליה ושוויץ, וגם באזור של אלג'יריה, אוקיי? מדרום לים התיכון יש גם אזורים הרריים. איפה יש אזורים של מישור או עמק, אזור ישר? אוקיי, זה פה בלוב מסומן על המפה, בירוק, אוקיי? וגם פה, מה שמסומן לנו בצהוב, וגם כן אזור מישורי, אזור ישר. כך אנחנו יכולים להשוות בין מדינות. אם אנחנו רוצים להשוות את מצרים, למשל, לסוריה, אנחנו יכולים לראות שמצרים וסוריה הן מאוד מאוד דומות מבחינת פני השטח שלהן. אוקיי? מרבית סוריה היא מישורית, וככה גם מצרים. סיימנו לדבר על מפות פיזיות, ראינו כמה דוגמאות, הבנו מה אומרים הצבעים במפה, ועכשיו אנחנו עוברים לדבר על מפות נושאיות. מפות נושאיות זה מהמילה נושא. כל מפה מציגה נושא באזור אותו היא מתארת. למשל, יש לנו פה מפת כבישים של ישראל. מי שסרטט את המפה בחר להציג, להדגיש את הכבישים במדינת ישראל. אוקיי? ואם יש לנו מפת תחבורה כזאת, אנחנו יכולים לראות איפה נמצאים הכבישים, איפה נמצאים מסילות הברזל, נמלי הים ושדות התעופה. לפי המפה הזאת, זאת מפה שבחרה להשמיט, להתעלם מדברים אחרים ולהראות לנו בעיקר את הכבישים במדינת ישראל. יש לנו מפה נושאית נוספת, מפה שמראה לנו את המרחב, מאפיין של מרחב מסוים. המפה הזאת למשל חילקה את ישראל לאזורים ובכל אזור היא בדקה מה צפיפות האוכלוסין באזור הזה. צפיפות אוכלוסין זה מספר נפשות לקילומטר רבוע. איפה יש אזורים שיש בהם הרבה אנשים, שאנשים גרים בצפיפות, ואיפה אזורים דלילי אוכלוסין, שיש בהם מעט אנשים. ואנחנו יכולים לראות שבמפה הזאת יש גם אזורים שאין לנו נתונים עליהם. מי שסרטט את המפה, הבין שיש אזורים שהוא רוצה להראות במפה, אבל הוא לא יכול להגיד מה צפיפות האוכלוסין, כמה נפשות יש שם לקילומטר רבוע. עכשיו, צפיפות אוכלוסין זה מונח מאוד מאוד מעניין, שמתאר לנו את מבנה האוכלוסייה באזור מסוים. אנחנו יכולים לדעת איפה יש הרבה מאוד אנשים, איפה אנשים בחרו לגור, איפה יש אזור צפוף אוכלוסין, ואיפה אנשים נמנעים מלגור, הם לא כל כך רוצים לגור שם, מכל מיני סיבות. וזה נקרא אזור דליל אוכלוסין. אז עכשיו אנחנו נעשה משימה. בשקף הבא, אוקיי, תצפו במפה שבשקף הבא, בסדר? ותרשמו במחברת שני שמות של אזורים צפופים מאוד
בעולם, ושני שמות של אזורים דלילי אוכלוסין בעולם. אנחנו נראה את המפה שבשקף הבא. אנחנו יכולים לראות שאזורים צפופי אוכלוסין מסומנים באדום כהה יותר, ככל שהאדום בצבע כהה יותר, ככה האזור יותר צפוף אוכלוסין. חיים בו יותר אנשים לקילומטר רבוע. אז אנחנו נתחיל, ניתן לנו במשימה הזאת שתי דקות. אני מזכיר, אתם צריכים לרשום שני שמות של אזורים או מדינות שהם צפופי אוכלוסין, ושני שמות של אזורים או מדינות דלילי אוכלוסין. אני מזכיר לכם שאתם צריכים להיעזר באטלס למשימה הזאת. אנחנו נתחיל את השתי דקות מעכשיו. אוקיי. אז אחרי שרשמתם את האזורים האלה, אנחנו לא נעבור על זה ביחד, את זה אתם מציגים למורה שלכם, והיא תגיד לכם אם צדקתם או לא. עכשיו אנחנו נדבר על מפה נושאית אחרת. זאת מפה נושאית שמציגה לנו את אחוז המשתמשים באינטרנט בכל מדינה. זאת מפה שמראה לנו את אירופה, את אסיה ואפריקה. וככל שהצבע יותר אדום, יותר צבע חם, צבע יותר חם, ככה יש לנו יותר משתמשים באינטרנט. אנחנו יכולים ללמוד ממנה המון המון דברים. למשל, אנחנו יכולים ללמוד ממנה מדינות שאין להם הרבה משתמשים באינטרנט. אנחנו יכולים ללמוד שזאת מדינה שהחיבור האינטרנט שלה הוא חלש, וכנראה שגם אין לה הרבה כסף, זאת מדינה מתפתחת. ואנחנו רואים את זה באפריקה. יש ריכוז של מדינות שהן בצהוב, זה אומר שמספר המשתמשים באינטרנט שבהן הוא קטן, וזה אומר שהרמת פיתוח שלהן היא נמוכה יחסית. למשל, באירופה אנחנו רואים הרבה מדינות בסגול, זאת אומרת שהחיבור לאינטרנט שלהם הוא מאוד טוב, זאת אומרת שיש להם מספיק כסף כדי לחבר את התושבים לאינטרנט. תראו כמה דברים אנחנו יכולים ללמוד ממפה אחת שמראה לנו משהו אחד, נושא אחד יחסית קטן. יש לנו גם מפה מדינית, מפה שמציגה לנו את המדינות, שמה שחשוב זה איפה נמצאות המדינות. במפה הזאת אנחנו רואים את היבשות, את אסיה, אירופה ואפריקה, רואים את הגבול בין היבשות בצורה מאוד ברורה, ואם אנחנו נסתכל טוב, אנחנו גם נראה את הגבולות בין המדינות. כלומר, מי שסרטט את המפה, היה לו מאוד חשוב שהיבשות יבלטו, יהיו בצורה בולטת, והמדינות יהיו בצורה קצת פחות בולטת, קצת פחות חשובה, אבל עדיין שהם יהיו שם, שעדיין נוכל לראות אותן. המפה הזאת, למשל, מפה של המזרח התיכון, שמציגה לנו את המדינות, מי שסרטט אותה, היה לו חשוב שנדע בדיוק את הגבולות של כל מדינה. ואנחנו באמת יכולים לראות פה את הגבולות של מצרים ושל טורקיה ושל ערב הסעודית. אנחנו יכולים לראות כמה המדינות האלה גדולות ביחס לישראל. אם תמצאו את ישראל במפה, תראו כמה היא קטנה ביחס לטורקיה, ביחס למצרים, לערב הסעודית, לאיראן ולכל המדינות שנמצאות מסביבנו. עכשיו אנחנו נעשה תרגול.
אנחנו נעבור, ונשאל אתכם באיזה מפה אנחנו נחפש את המידע על הדברים הבאים. נתחיל מהדבר הראשון. אוקיי, אתם רושמים לעצמכם במחברת את המספר של השאלה, במקרה הזה זה 1, ואת המפה שתמצאו בה את המידע שאתם מחפשים. אנחנו עכשיו מחפשים את המידע על הגובה של הר מירון. הר מירון זה הר בצפון מדינת ישראל, ואני רוצה לדעת מה הגובה שלו. מה הגובה שלו מעל פני הים. באיזה מפה תחפשו אותה? תרשמו לעצמכם, ואנחנו עוברים הלאה. השאלה השנייה, תרשמו לעצמכם, שאלה שנייה, איך נמצאים האזורים הצפופים בעולם? מעניין אותי לדעת. אני רוצה לדעת איפה יש אזור צפוף בעולם, איפה יש אזור דליל אוכלוסין. כבר דיברנו על זה, כבר ראינו את המפה הזאת בעבר. אז תרשמו לעצמכם עכשיו במחברת, איזה מפה אתם מחפשים את המקומות הצפופים בעולם. השאלה השלישית, אני רוצה לחפש את הגבול בין צרפת לבין ספרד, אלה שתי מדינות במערב אירופה, שיש להן גבול משותף. אני רוצה לדעת איפה נמצא הגבול הזה. באיזה מפה אני אחפש? איך נקראת המפה הזאת שאני אחפש בה? שאלה רביעית, אני רוצה לדעת איפה נמצאים האזורים החמים בישראל. בסדר? אם אני רוצה לצאת לנופש, אני רוצה לדעת איפה יהיה לי חם, מה אני צריך ללבוש. איזה מפה אני אחפש? איזה מפה אני אפתח באטלס? מה יהיה נושא המפה? כדי שאני אוכל לענות על השאלה הזאת. שאלה חמישית, היכן בארץ יש אזורים הרריים? איפה יש הרים בישראל? איזה מפה אני אחפש? גם על זה דיברנו וראינו איפה יש אזורים הרריים בישראל בתחילת השיעור. אז תרשמו לעצמכם איפה, באיזה מפה תחפשו את התשובה לשאלה הזאת. ואנחנו עוברים לשאלה הבאה. ואני רוצה לשאול אתכם, האם יש מסילת רכבת בישראל? אם כן, איפה היא נמצאת? באיזה מפה תחפשו אותה? תרשמו לעצמכם באיזה מפה תחפשו אותה. אוקיי, ועכשיו אנחנו נדבר על פתרון התרגיל. אז כולכם רשמתם, יש לכולכם 6 שאלות ו-6 תשובות, ואנחנו נסתכל באיזה מידע אנחנו נחפש את ה... באיזה מפה נחפש את המידע הבא. אז גובה הר מירון, נסתכל במפה הפיזית של ישראל, נדע איפה יש הרים, איפה יש עמקים, ואנחנו נסתכל רק על המירון כדי לדעת מה הגובה שלו, לפי הצבע, כמו שראינו במפות קודמות. איכן האזורים הצפופים בעולם? כבר ראינו את זה, כבר עשינו משימה כזאת, נכון? אנחנו נסתכל על מפת האוכלוסייה בעולם, או ליתר דיוק, מפת צפיפות האוכלוסייה בעולם. הגבול בין צרפת לספרד, זה מפה מדינית, נסתכל על מפה מדינית של אירופה, כבר ראינו מפה כזאת בעבר. ראינו מפה כזאת לפני כמה שקפים, שהמפות המדיניות מראות לנו טוב את הגבולות ואת השטחים של כל מדינה. איכן האזורים החמים בישראל? אז יש לנו מפת טמפרטורות, מפות שמראות כל מיני מאפיינים על האקלים של מדינת ישראל, במקרה הזה מפה שמראה לנו מה הטמפרטורה בכל מקום במדינה. שאלה חמישית, איכן יש אזורים הרריים בישראל? אז אנחנו גם את זה נפתח מפה פיזית, והפעם לא נסתכל רק על הר מירון, נסתכל על כל המדינה. שאלה שישית, האם יש מסילת רכבת בישראל? והתשובה היא כן. אם נרצה לדעת איפה, נסתכל על מפת תחבורה, שכבר ראינו מפה כזאת. במפת תחבורה יהיה מסומן לנו מסילת הרכבת ואיפה היא נמצאת. עכשיו נעשה תרגול שהוא קצת יותר אתגרי, אנחנו ניתן לו חצי דקה, ונראה מי עונה על התשובה. באילו מפות תחפשו את הסיבות לכך שיש בארץ אזורים צפופי אוכלוסין, הרבה אנשים שגרים במקום אחד, קרוב אחד לשני, ובאיזה מקומות בארץ יש אזורים דלילי אוכלוסין, אזורים שיש בהם מעט אוכלוסייה. אז עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, איזה מפות יעזרו לנו לתת מענה לסוגיה הזאת? אנחנו ניקח לנו חצי דקה, תרשמו לכם את המפות במחברת, ואנחנו נענה על זה בהמשך. אוקיי, אז כולנו כתבנו איזה מפות יעזרו לנו לענות על איזה מקומות בארץ הם צפופים ולמה, ואיזה מקומות הם דלילים. אז בואו נראה. אז המפות שיעזרו לנו להבין איפה יש תנאי חיים נוחים, אוקיי? תנאי חיים נוחים, למה הם יובילו?
הם יובילו למקומות צפופי אוכלוסין, אם נוח לנו ונעים לנו לחיות במקום, אנחנו נבוא לחיות בו, וכך הרבה מאוד אנשים יבואו לחיות באותו מקום. אם התנאי חיים הם קשים, קשה להביא אוכל, וקשה לנסוע ממקום למקום, וחם לי או קר לי, יש תנאי אקלים קשים, אז אנחנו לא נרצה לחיות במקום הזה. ואז יגיעו למקום הזה מעט אנשים. אז למשל נסתכל על המפות הפיזיות. במקומות שהם מישוריים, הרבה יותר קל להגיע ממקום למקום, הרבה יותר נוח. ולכן מקום מישורי יביא אליו הרבה יותר אנשים ממקום הררי. מקום מישורי יותר צפוף אוכלוסין מאשר מקום הררי. מפות של מאפייני האקלים. אוקיי, דיברנו על זה, דיברנו כמויות משקעים, כמה גשם יש, מה הטמפרטורות, במקום חם שיש בו, או מקום שיש בו הרבה מאוד גשם, יהיה לנו קשה מאוד לחיות. ומפות שיראו לנו יתרון יחסי, למשל איפה יש קרקע נוחה לחקלאות, איפה יש מחצבים, גם מפות כאלה ייתנו לנו רמז איפה אנשים רוצים לגור. אנשים ירצו לגור במקומות שיש בהם יותר נוח לגדל מזון, כי אז המזון יהיה יותר זול ויותר בשפע, יותר זמין. אז אנחנו עכשיו נסיים ונסכם. אז הכרנו מגוון של מפות, ראינו שיש כל מיני סוגים של מפות, כולל מפות עתיקות שסורטטו לפני מאות שנים, שהן לא מאוד תואמות את השטח. אוקיי, הזכרנו שיש סימני מפה. לכל מפה יש סימנים מוסכמים שמראים לנו מה יש במקום, איזה רכיבים יש במקום שאנחנו מסתכלים עליו. במקרה של מפות פיזיות, הכרנו גם את המפות הפיזיות, אלו צבעים. צבעים שמראים לנו את הגובה היחסי מעל או מתחת לפני הים. הכרנו מפות נושאיות. מפות נושאיות, יש המון מפות נושאיות. הכרנו מפות שמראות לנו תחבורה. איפה יש כבישים, איפה יש מסילות רכבת, איפה יש נמלי תעופה ונמלי ים. הכרנו מפות מדיניות, אנחנו יכולים לראות לפעמים את הגבולות של המדינות, דעת מה הגודל של כל מדינה, ואיפה בדיוק נמצא הגבול שלה. ראינו מפות שמלמדות אותנו על האוכלוסייה, מפות שמלמדות אותנו על צפיפות האוכלוסין, איפה יש הרבה אנשים, איפה יש מקומות צפופים, איפה יש מעט אנשים, איפה המקומות הם דלילי אוכלוסין. ובסוף תרגלנו שאלות ומחשבות, ואיך אנחנו בעצם מוצאים את החומרים האלה, ואיזה מפה מתאימה לענות על איזה שאלה. אז עכשיו אנחנו נעשה עוד תרגול, הוא ייקח לנו שתי דקות. מה שנעשה, אנחנו נסתכל על המפה הזאת, זאת מפה שמראה לנו דרכים עתיקות, שפעם השתמשו בהן. דרך אחת נקראת דרך הים, והיא בסגול. זו דרכים עתיקות שהשתמשו בהן לפני אלפי שנים, ודרך שנייה זה דרך המלך, היא בכחול. עכשיו, למה דרכים עוברות דווקא שם? עכשיו, למה דרכים עוברות דווקא שם? אוקיי, ואני שואל אתכם, באיזה מפות אתם תסתכלו, אתם תחפשו, כדי לענות על השאלה ששאלתי. מה קובע את נתיב הדרך העתיקה? אז קחו לכם שתי דקות מעכשיו.
אוקיי, אז עברו להן שתי דקות וסיימנו את המשימה האחרונה בשיעור הזה, ואני בטוח שכולכם כתבתם תשובות נכונות וחכמות. את התשובות שלכן אני לא יכול לראות, אתם תראו את זה, תראו אותן למורה בכיתה, והיא תמשיך לדבר איתכן על הסוגים השונים של מפות, כי זה נושא מאוד מאוד רחב, ויש המון המון מפות שאנחנו יכולים ללמוד מאיתן, המון מידע ולקבל מידע להמון המון שאלות שאנחנו רוצים לדעת התשובה עליהן. תודה רבה שהאזנתם, וניפגש בשיעור הבא.